טוב, אז מה כל חברים? כאן מנשה, ואנחנו בסרטון חדש של רובלוקס, ומי שלא יודע, רובלוקס זה משחק ממש מגניב, ואמרו לי לשחק בו בסטיל הבריין רודס, משהו כזה. ועכשיו זה כמו סדרה מגניבה כזו, שאתם אומרים לי בתגובות, או אם אין בתגובות אז בסרטון אחר שאני אסתכל, תבדקו באיזה סרטון יש, תגידו לי איזה משחק ברובלוקס לשחק, אני אגיד לכם אם אפשר. וזה משחק שקוראים לו סטיל בריין רוד. אז בואו נתחיל, בלי יותר מתחפרות, בואו נתחיל. טוב, אז הנה אנחנו מתחילים. כמו שאתם רואים, היה לי פה מלא, אני פשוט התחלתי מההתחלה, יש לי כבר קומה שנייה, ומה זה? מה? יש פה 3? יש פה דברים 3. אני פשוט מחקתי את כל הבריין רודזים שלי והשגתי מלא כסף כי אין לי ממש טובים. אז מפה אנחנו פשוט יכולים להמשיך. זה יהיה מטורף. טוב, אז בואו נתפוס פה איזה מישהו טוב, ככה, נתפוס אותך בעינה. בר פטפים. אני צריך לתפוס לפחות מעל 100. שיהיה לי לפחות מעל 100. אתם רואים? הוא מביא לי 100. וואו, 240. לא. אתה מביא לי 1400. רגע, תראו, אני צריך למחוק, בואי נה. זוז. אוי. חצוף. איזה חצוף. טוב, אני אחזור אליכם שיהיה איזה משהו טוב. כמו שאתם רואים, עוד דקה, זה יהיה 2 בריין רודסים טובים, אני אחזור אליכם שזה יהיה. טוב, אז אם אתם אהבתם את הסרטון הזה, סוף סוף השגתי מפיק, שזה יותר נדיר ממה שהייתי אמור לקבל. אז זה מטורף, אז אם יש לכם, אם אתם אוהבים רובלוקס, תשימו בלייק, אני אראה אם לעשות לזה המשכים. ואם יש לכם משחקים שאני רוצה שאני אשחק, אז תגידו לי. אני אשחק אותם, תכתבו לי בתגובות באיזשהו סרטון. ויאללה, ביי ביי.